שאפרים ברקוביץ' כנראה העלה כמה מהפגישות האחרונות, אני עוד לא ראיתי. טוב, אז היום אנחנו כבר מתחילים להקליט את הפגישה שלנו, וזאת תהיה כנראה, אם אני זוכר, אם אני לא מתבלבל, זאת תהיה פגישה מספר 229. זאת אומרת, פגישה 229 ביום שני בינואר 2022. אנחנו כבר מקיימים... 23. סליחה, פגישה מספר 229 בשני בינואר 2023. התחילה שנה חדשה. את הפגישות האלה אנחנו מקיימים כבר שנתיים ו8 חודשים לפחות. ואחרי שאנחנו נפגשים באופן חי, אז אנחנו מעלים את הפגישות האלה ליוטיוב, וכל אחד יכול, מתי שנוח לו, לשמוע את הפגישות. נתחיל בלהגיד שבמשך חודש דצמבר, חלק מכם היו עסוקים בחנוכה, שנה החדשה, בעניינים אחרים, ולא יכלו לבוא, ואני המשכתי לקיים את הפגישות בחודש דצמבר 2022, בעזרתה של ילנה ודניאל. וברגע שאפרים ברקוביץ' יעלה את הפגישות האלה, כל אחד יוכל לשמוע אותם. בחודש דצמבר עסקנו בעיקר במשורר מוישה לייב הלפרין, לפי הבחירה של ילנה. קראנו שירים שלו, קראנו את הביוגרפיה של מוישה לייב הלפרין, שאליעזר גרינברג כתב, והיום אנחנו חוזרים לסיים את הסיפור זיידס ונניקלח של חיים גראדה. אני רוצה להגיד 2 מילים על מוישה לייב הלפרין, כדי להמליץ על מי שלא היה בדצמבר בפגישות שלנו, שכדאי לשמוע ביוטיוב מה שילנה ואני ודניאל שוחחנו וקראנו ממוישה לייב הלפרין. וכדאי לעשות הכרה עם מוישה לייב הלפרין, כי הוא אחד מגדולי המשוררים המודרניסטיים בספרות יידיש במאה ה-20. אמנם במחצית הראשונה של המאה ה-20, כי הוא נפטר ב-1932, אבל ההישגים שלו כמשורר ביידיש, אין להם כמעט דומה בספרות יידיש עד ימינו. לפני שנתיים, מצווה צוריק, haben wir unter dem Zoom Lern Yiddish and Yiddish Literature Online
אפשר שלוימס דמולט גוון, הום מרגליינט, עלית פון מוישה לייב הלפרין, פן יבלובסקי. שלמה, אתה זוכר דבר כזה? מצלצל לי משהו, אבל אני לא מוכן להישבע. פן יבלובסקי על גוי פולני שעזב את פולין והיגר לארצות הברית וחי חיים עלובים בגלות. כן, אנחנו קראנו כזה דבר. כמלצר באיזה בית קפה בניו יורק. כן. עכשיו, מה שאני גיליתי בדצמבר, כאשר עם ילנה קראנו את הביוגרפיה של מוישה לייב הלפרין, הוא שמוישה לייב הלפרין, שגם הוא עזב את פולין, כן? הוא נולד בזלוצ'וב, והוא היגר לארצות הברית, לניו יורק ב-1907 או 8. זלוצ'וב לא הייתה אוקראינה? אוקראינה, כן. כנראה אוקראינה. הוא היגר לניו יורק, ובשנים הראשונות לא היה לו ממה לחיות. לילות רבים הוא ישן על ספסל בפארק, כי לא היה לו איפה לגור, והוא עבד בשנים הראשונות כמלצר בבית קפה בניו יורק. אז אתם כבר יכולים להבין שמוישה לייב הלפרין הלביש על גוי פולני את תחושת הגלות שלו בניו יורק. תחושת הגלות של מוישה לייב הלפרין, ומתוך אמפתיה, מה מרגיש גוי פולני שבפולין היה איש עשיר, אבל בגלל איזה רומן שלא הצליח, הוא עזב את פולין, אותו פן יבלובסקי, פן בפולנית זה אדון יבלובסקי, הגיע לניו יורק, חי בגלות, חיים עלובים. וזה אחד מסימני ההיכר, das ist eine von die Charakteristikes von Moshe Leib Halperin. Seine eigene Überlebungen nützt euch כדי schaffen, gestalten, was Leben über das, was hat übergelebt. וזהו סימן של משורר גדול, שהוא מסוגל, במקום לכתוב על עצמו, לנצל חוויות שלו בארצות הברית, ולהלביש אותם על כל מיני דמויות במאה ה-20 באמריקה. אפשר שאלה? כן. למה הוא בעצם עבר לארצות הברית? מה שאני הבנתי, היה לו מקום די מכובד בין המשוררים שם באוקראינה, וזה... ורה, כן. כשאת אומרת מה שאני הבנתי, את מתכוונת שקודם הכרת את שמו וידעת עליו משהו? כן, קצת. כן. התשובה שלי היא פשוטה. מוישה לייב הלפרין התחיל לכתוב ולהתפרסם, לכתוב הרבה, ולהתפרסם כמשורר חשוב, בעיקר משנת 1913, כאשר הוא חזר מקנדה. הוא חי בקנדה, במונטריאול,
תקופה מסוימת, לא הרבה, ושם הוא התחיל להדפיס בעיתונות יידיש, אבל כאשר ב-1912 העיתון ביידיש הספרותי נסגר, הוא חזר לניו יורק, והקריירה הספרותית הגדולה שלו מתחילה בניו יורק ב-1913. כן. סליחה, אני מיד חוזר. כן. אני חשבתי לגבי אוקראינה, אז כי באוקראינה, מה שאני הבנתי, גם הדפיסו את השירים שלו, והוא גם עבד כצייר או משהו. הוא עבד כצייר, הוא לא עבד כצייר, אלא האבא שלו, שהיה יהודי גליצאי, כי כנראה שזלוטשב הייתה גליציה, אם אני לא טועה, האבא שלו, כשהוא היה צעיר, שלח, כשמשה לייב הלפרין היה צעיר, שלח אותו לווינה ללמוד ציור אצל צייר שלטים לחנויות מסחר. וכשהוא בא לווינה והיה מין אפרנטיס, ומשה לייב הלפרין נסגוון אמין לרנינגל, ויזי צו צייכנן, שילדן, vergeschäften, hat sein Lehrer ihm geheißen Zireven, לצייר הטרק מיטליולקה, vergeschäft, was verkauft Tabak. Hat Moshe Leib Halperin angezeichnet a Terk mit alte, breite Häusern, verlattete, ohne Aljulke. Hat sein Lehrer ihm gesagt, ob für Geschäft, wo man verkauft Tabak, darf man zeichnen a Terk mit neue Häusern und mit Aljulke in Meul. Was ist geschehen mit Aljulke? Hat Moshe Leib Halperin ihm geantwortet, das ist a Terk, wie ich verstehe, und die Aljulke können nehmen a Emes Aljulke und aufhängen auf dem Schild. Moshe Leib Halperin ist geworden bewusst, der Poet erst in New York. Es ist emes, als hat gedruckt auf früher, aber wie bewusster und guter Schreiber hebt sich an seine Karriere bei emes in 1930. Und wie ein Beispiel von einer von seinen Liedern, was wir haben gelehnt mit Jelena, hat in sein Buch, ein Buch, was heißt in New York, hat dort ein Lied, was heißt Salut. Das Wort Salut in verschiedenen internationalen Sprachen erstens meint Briut, Gesundheit. Okay? Euch meint es Amin Broche wie Amin Baruch Haba. Und euch meint es Salut, Amin Hommage für Oiftu, was a Gruppe Menschen oder ein Mensch tut.
Ober Moshe Leib Halperin, wie Moshe Leib Halperin, ist ein Poet, was nutzt Sarkasm und Ironie und das Lied Salut ist der Titel von einem Lied, wo beschreibt ein Lynch in Amerika, wie man hängt auf ein Neger ohne Mishpat, ohne Prozess. Das heißt, der Titel Salut ist im Gegensatz, okay, zu dem Inhalt von Lied. Das Lied ist eine schreckliche poetische Beschreibung, was in jenen Jahren vor der Ersten Weltmilchome und nach der Ersten Weltmilchome pflegt geschehen in Amerika gegen nicht weiße Menschen ohne Prozess. Moshe Leib Halperin ist von seiner Jugend gewesen ein Sozialist. Und der Husch von Gerechtigkeit ist bei ihm gewesen ein wichtiger Motiv. Und ich muss sagen, als in Medinas Israel ist Moshe Leib Halperin bei den Israeler bekannt, die was haben etwas Verbindung mit jüdischer Literatur. Ist bekannt wie einer von den wichtigen Poeten, was man hat lieb zu lernen. כן. שלמה חזר? אילנה? לא. עוד לא. האם דניאל הגיע? כן. שלום דניאל. שלום. יש לי שאלה קטנה. בבקשה. לגבי, דיברת על תקופה מודרנית של ספרות היידיש. איך אפשר לחלק את התקופות של ליטרטור יידיש בגדול? מה זה תקופה מודרנית, מה זה תקופה... כן. השאלה שלך היא רחבה מדי. אני אענה על חלק מהשאלה, כי אחרת אנחנו ניכנס לעניינים שלא תכננו לטפל היום. בכמה מילים, כי נדע. כן, כן. תראו, מוישה לייב הלפרין, אם אנחנו מקשרים אותו עם ספרות יידיש מודרנית, הרי הוא נחשב בניו יורק, בארצות הברית, כחלק מקבוצת מודרניסטית של סופרי יידיש, שקראו לה דיונגה, הצעירים, כן? וביניהם היו הרבה משוררים וסופרים מראשית המאה ה-20 בניו יורק. עד ראשית המאה ה-20 אין מה לדבר על סופרים מודרניסטים. עם דיונגה בעצם מתחילה אסכולה של סופרים מודרניסטים, אבל לא ניכנס עכשיו לזה. משה לייב הלפרין הוא אחד הנציגים, אבל הוא מעולם לא כתב על פי שטנץ של אידיאולוגיה קבוצתית. משה לייב הלפרין ständig gewesen ein Unikum. כן. טוב. Jetzt will ich
wir gehen zurück zu Seides Unendlichkeit, aber in Verbindung mit dem will ich erzählen, die, wo sei nicht gewesen im Dezember, was wir haben getan im Dezember. Der Pfarrer hat mir gefragt zu Shlomo ist zurückgekommen. Jelena sagt das noch nicht, stimmt es? מה השאלה? אני אומר, אני שאלתי אם שלמה סירקיס חזר, ואת אמרת לי לא, שלמה לא חזר. עוד לא. ושאלתי, כיוון שהוא לא היה בדצמבר, ואני מנסה עכשיו להגיד מה אני עשיתי בדצמבר מחוץ לפגישות שלנו בדצמבר. אבל אני אתחיל, כי... חזרתי. יופי. אז אני שאלתי אם חזרת, וברגע שחזרת אנחנו הולכים לחלק השני של מה שרציתי לספר. Ich will erzählen, was ich hab getan im Dezember, wenn ihr alle seid nicht gewesen. Und das, was ich hab getan, ist euch verbunden mit Seides Unendlichkeit, בחלקו, כן? Und nachdem, wie ich will erzählen, wenn das, was ich hab getan, מחוץ, unser Zoom, weil wir endlich lernen Seides Unendlichkeit. In die מחוץ die Treffungen im Dezember, habe ich angeschrieben mit 2 Wochen zurück 3 neue Kapiteln von einem Buch, was ihr gerät zum Druck, schon במשך die letzten 7 Jahre. מה זה קפיטל? פרקים. Kapitel, Chapter. In die letzten 7 Jahren habe ich angeheuben schreiben, ein Buch, was heißt, auf Hebräisch, was heißt Al-Hazikna. Ja, das heißt, in dem Moment, wenn ich bin geworden 74 Jahre, כשהיו לי, שנעשיתי בן 74, לפני 7 שנים, החלטתי, אובר ב-13. אז ich bin schon demalt geworden 74 Jahre, ist gekommen die Zeit, ich soll anschreiben ein Buch, wegen wie soll ich betracht das Leben, die Kultur, die jüdische Identität, die menschliche Realität, ממרומי גילי המתקדם, das heißt, von die Heuchen von einem Mensch, was hat abgelebt, 17 Jahren und mehr. מנקודת הראות של אדם שחי יותר מ7 עשורים על האדמה הזאת. Ich habe geklärt, mit 7 Jahren zurück, als es ist sicher, es kann sein interessant für meine Mischpoche, ob das Buch wird erscheinen, und für andere Lehrner, was sind
älter von 70 Jahren, zu Chapnakuk, wie so ist die Welt und die jüdische Identität in unserer Zeit von dieser Perspektive. Ich weiß nicht, ob ihr, die Chaverim von unserer Lerngruppe, hat einmal wegen dem geklärt. Jelena hat mir erzählt, und also wie sie hat mir erzählt, mag ich das dermonen, als sie ist heint 80 Jahre alt. Emes? Jelena. ילנה שמעת? שמעת, יו. כן. נחמה, מותר לשאול בת כמה את? In den mitteldicke Jahren. Mitteldicke Jahr, בסדר. 39, jeden Jahr. Wie, 39 Jahre. Das ist ein Witz, ja. Ja, ich weiß. Aber ihr seid noch nicht der Gange zu den 70er. Nein. בסדר. Ich bin sehr zufrieden, was wir haben in unserer Gruppe junge Menschen. דניאל, האם הגעת לגיל ה-70? דניאל? כן. דניאל לא במקום. דניאל לא שומע? לא במקום. מה פירוש לא הוא יצא במקום? כנראה לרגע. אז צריך להודיע. ורה, הגעת לגיל ה-70? אני בת 75. יפה. אז את בגיל שעוד מעט תוכל לשאול שאלה. מי עוד? זהו. זה כולכם? אני. שלמה, אני יודע שאתה בגיל שלי, נכון? אני בסוף החודש ימלאו לי 81. יפה, אז אתה ממש בגיל שלי. אז עכשיו אני אשאל את השאלה. נתחיל בך. האם אי פעם חשבת, כי אתה אמרת לי שפרסמת ספרים, ערכת ספרים, האם אי פעם חשבת שכדאי לך לכתוב ספר על הזקנה מנקודת הראות של חייך? למען האמת, עד לפני שנה הרגשתי את עצמי כל כך צעיר, שמחשבות כאלה לא ביעטו אותי. למה ביעטו? אפשר לכתוב על הזקנה בשמחה רבה ובתובנה עמוקה ולשמוח מזה. אני חשבתי שלעולם לא אזדקן. זה מה שכולנו חושבים כחברים בתרבות המערבית, כן. הרגשתי את עצמי צעיר, מלא אלומים. אבל למה בזמן עבר? כן, אבל השנה הזאת התרגשו עליי כל כך הרבה מחלות ואירועים רפואיים, ששינו את דעתי מן הקצה לקצה, ועכשיו אני יודע שזהו, סופי קרב, אני חי על זמן שאול. עד 120, סופך די סטטיסטית, עוד זמן למועד. אבל כשאמרת שדעתך השתנתה בגלל המחלות שקפצו עליך, איזה דעה השתנתה? שכדאי לכתוב על הזקנה או שלא כדאי? למען האמת, מאז שעברו עליי האירועים האלה, לא התפניתי לחשוב על כתיבה כזאת. יפה, זוהי תשובה... הייתי טרוד ועסוק בכל מיני בדיקות ואירועים וזה. אני יכול למשל לכתוב ספר שיהיה מחקר השוואתי על בתי חולים שונים בארץ. לא, חס וחלילה. כן, אני מבין. אז אני מאחל לך שכאשר תצא מהטראומה של המחלות
שקפצו על כולנו בגיל מתקדם, אם יהיה לך זמן, תקדיש מחשבה גם לאור מה שעוד מעט אני אספר, למה אני כן החלטתי לכתוב על הזקנה מנקודת הראות שלי. דניאל חזר? כן, רק הייתי בטלפון, כן. אוקיי, אז דניאל, זה שלא שמעת, אני לא אחזור, אבל אני רוצה לשאול אותך, האם הגעת כבר לגיל 70? לא, ב-45 הגעתי. מתי הגעתי בארץ? לא, האם בגיל שלך, מותר לשאול בין כמה אתה? 74. יפה, אז אתה קנדידט טוב כדי שאשאל אותך עוד מעט שאלה. זהו, אז כבר שאלתי את כולכם, את ורה שאלתי, האם היא הגיעה לגיל 70? היא אמרה לי שכן. אוקיי, אז עכשיו אני אשאל את השאלה שלי בהמשך למה שאמרתי קודם. מי ששמע, שמע, ומי שלא, לא. אני התחלתי בשלמה, אני שואל את דניאל. אמרתי קודם, דניאל, כשלא היית, שכשמלאו לי 74 לפני 7 שנים, החלטתי להתחיל לכתוב ספר על הזקנה, מנקודת הראות האישית שלי. האם, ועכשיו באה השאלה שלי אליך, האם אי פעם חשבת, דניאל, שכדאי לכתוב ספר על הזקנה מנקודת הראות שלך? לא חשבתי קודם כל לכתוב ספר, כי לא יודע, אני לא רואה, אישי אני לא רואה את הדבר לכתוב ספר, אבל אם אני הייתי כותב, אני לא חושב שזה היה הנושא שאני הייתי... אוקיי, הבנתי. בסדר, עכשיו אני שואל את ורה, האם אי פעם בהגיעך לגיל גבוה כזה שלך חשבת שכדאי לכתוב ספר על הזקנה מנקודת הראות שלך? אני בכלל לא חשבתי אף פעם לכתוב איזשהו ספר. אני אוהבת לקרוא ולכתוב, לא. מקסימום מכתבים קצרים וזהו. אוקיי, עכשיו אני שואל אותך עוד שאלה, בעקבות התשובה שלך. מכיוון שאמרת שאת אוהבת לקרוא ספרים, האם לא עברה מחשבה במוחך, שאם את היית כותבת ספר על הזקנה, זה היה יכול להיות לא פחות מעניין מהספרים שאת אוהבת לקרוא? לא, אני לא איש של לכתוב משהו, אני בכיוון אחר לגמרי. אוקיי, הבנתי. מי עוד נותר? ילנה. מי? Ich habe eine Frage. Das wird sein wie ein Memoir oder a Fiction oder... עוד מעט אני אגיע נחמה לספר שלי, אבל קודם אני רוצה לשמוע אתכם. ילנה, האם חשבת אי פעם שכדאי לך לכתוב ספר על הזקנה מנקודת הראות שלך? חס ושלום. התשובה שלך אומרת לי דבר כזה, ילנה חושבת, כן, אני מנסה להבין את התשובה שלך, ילנה טראכט, אז schreiben ein Buch wegen Zikna ist schreiben wegen Machalot, wegen Krankheiten und so weiter. נכון, ילנה?
אני חושבת שזה לא נושא שמעניין מישהו בכלל. אוקיי, אז עכשיו אני אענה לתשובה השנייה שלך. את אומרת שאינך חושבת, אני עוד לא הגעתי אליי, אני מדבר איתכם עכשיו. את אומרת, ihr sagt, als ihr klärt nicht, als wer es ist, kann sein interessiert in a Buch wegen זקנה. אוקיי. אני בכל זאת רוצה להגיד משהו. רק רגע. נחמה, עכשיו אני שואל אותך, אפילו שלא הגעת לגילים האלה, האם חשבת אי פעם, ציוט ירמור geklärt, es ist כדאי, ihr sollt schreiben, a Buch wegen זקנה? Ich habe nicht getracht wegen dem. Das wird sein interessant, aber ich dachte, dass es kann nicht sein gleich, not gleich, but as they chlor in einem Titel, bedarf wie Chaim gerade schreibt, Zedus und Eneklach. Ich habe gedacht, oh, a schöne Meister, Zedus und Eneklach. Ich habe nicht gewusst, dass was mir redet, als es darf sein ein bisschen nicht, I can't explain it. Die alle, was ihr hat gesehen, gelernt, nicht die alle, כי כשאת אומרת die alle מדברים על אנשים, als was ihr hat gesehen und gelernt. Ja, ihr allein. Aber ihr wird erzählen wegen נחמה, אני עוד לא מדבר, רגע, לא, נחמה, אני עוד לא מדבר על הספר שלי, אני שאלתי אותך, כן, האם אפשר אותי רמור geklärt wegen, es ist כדאי onschreiben a Buch wegen זקנה. Efter Emetzer hat geschrieben wegen dem, Hunderter Bücher hat man geschrieben wegen dem. כן. Efter a memoir, fiction, ich weiß nicht. אני מדבר עלייך, לא על מישהו אחר. האם חשבת כן או לא? לא חשבתי, לא. בסדר, זאת התשובה. Und jetzt gehe ich rüber zu meinem Buch. Was ich habe planieren, mit 7 Jahren zurück, in dem Buch, der Buch heißt Al Hazikna ve'ani. Und der Buch wird haben 10 Kapiteln, עשרות chapters, עשרות פרקים. במשך 7 השנים האלה, אני כבר כתבתי אולי 300 עמודים. כמה וכמה פרקים. ואני רק באמצע. נחמה שואלת, נחמה fragt, wegen was schreibe ich dort? Und in welchem Genre schreibe ich dort? Und von welcher Perspektive schreibe ich dort? Weil ich nicht rein in dem ganzen Plan von dem Buch, aber ich will sagen 2 Sachen. In allgemein,
wegen was ich schreibe, und welche seien die 3 Kapiteln, was ich habe angeschrieben im Dezember. 3 Kapiteln נוספים, 3 פרקים נוספים. In allgemein, mein Buch wegen Zikna vernimmt sich nicht mit Krankheiten. הספר שלי לא מתעסק במחלות, לא מתעסק בדטריוריזציה של הבריאות. הספר שלי על הזקנה, הפוקוס, der Fokus von alle Kapiteln im Buch vernimmt sich mit mein Guck במשך חיי, mein Guck auf der Welt, auf dem Leben von Menschen und auf mein jüdischer Identität, was ich verstehe von die Hochkeiten von einem Mensch, was ist mehr wie 74 Jahre alt und heutzutage schon 80 und 81. Das heißt, mein Buch wegen Zikna sucht anzuschreiben Kapiteln von einem Observator auf der menschlichen Realität und auf der Jüdischkeit von Jiden und auf die Beziehungen zwischen der jüdischen Identität mit der Identität von anderen Völkern in unserer Zeit und in der Vergangenheit. Das heißt, wir können sagen, als mein Buch wegen der Zikna ist Amin, philosophischer Guck auf das Leben. Aber also wie ich bin nicht kein Philosoph, sind alle Kapitel, was ich habe schon angeschrieben, und die, was ich habe angeschrieben im Dezember dem Jahr, und die, was ich will anschreiben weiter, alle Kapitel seien verbunden mit meiner Sichroines, mit meinem Guck auf der menschlichen Natur, mit meinem Guck auf der Wichtigkeit von der Erziehung. Ihr dort nicht vergessen, als ich bin der Erzieher, ich bin gewesen 9 Jahre alt. Ich habe das erzählt, aber ich will sagen noch einmal, wenn ich bin gewesen 9 Jahre alt, habe ich zugegräht zu Bar Mitzvah, a Schochen, was ist gewesen 13. אתם יכולים להגיד איך אפשר, wie kann sein, als ein Jüngel von 9 Jahren גרייט zu ein Jüngel von 13 zu בר מצווה? כן. מי אומר מה? מישהו אמר משהו? זה דניאל, זה לא יתייחס לשיעור. זה לא צריך לשים לב. זה לא קשור לשיעור, אוקיי. כן, כן. Sind ich bin gewesen 9 Jahre alt, habe ich sich vernommen mit Education. Und wie ihr wisst, bis heutzutage. Ist euch in mein Buch wegen Zikna, seine Pfarrer und es werden sein Kapiteln, wegen was meint der Erziehung.
der Erziehung בכלל und jüdische Erziehung בפרט. Und so weiter, Kapiteln wegen meiner Erfahrung, wegen meiner Überlebungen, wie ein Observator von der menschlichen Kultur. Das heißt, mein Buch wegen Zikna geht weiter weg von Krankheiten und vernimmt sich mit den positiven Aspekten von Zikna. Und es sind voran in dem Buch euch Kapiteln, was vernehmen sich mit Humor. Lemoschel, in einem von den Kapiteln, probe ich definieren, was heißt Zikna. Sein Kuf nun Hei. Okay? האי של זקנה, יש חיריק תחת היוד. כי אי אפשר להוסיף יוד אחרי הזין, כי מתחת לקוף של זקנה יש שוונח. ולפני שוונח אנחנו לא כותבים יוד, אלא חיריק תחת האות זין. וזוג יידן מיינט זקנה, מישהו זוכר? פעם סיפרתי לכם? שלמה? לא. זקנה ביידיש, זין, קוף, נון, ה'. זין, זיפצן. קוף, קרחצן. נון, ניסן, להתעטש. ה', הוסטן. זיפצן, קרחצן, ניסן, הוסטן. ברור שאדם זקן הוא גם נאנח, כן? הוא גם משמיע קולות של קרחצן, אוי ואבוי, גם הוסטן, כן? וגם ניסן, אבל זה רק מהצד של ההומור, ברוח טובה. בעיקר הספר שלי על הזקנה כולל פרקים שמסבירים אספקטים שונים חיוביים של הזקנה. ואני אתן 3 דוגמאות. Ich will geben 3 Beispiele von die Kapiteln, was ich habe geschrieben mit 2 Wochen zurück. כתוספות לספר. כשהתחלתי לתכנן את הספר, גם התחלתי לכתוב. אז לפני 7 שנים, במשך 2-3, כתבתי כמה פרקים, אבל עשיתי הפסקה עד לפני 2 שבועות, הפסקתי לכתוב במשך כ3 שנים, ועכשיו חזרתי. ומה הם הפרקים שהוספתי לפני 2 שבועות? הפרק הראשון שהוספתי וכתבתי עליו, הוא נקרא, השם שלו, זיכרונות של סגי נהור. הזיכרונות שלי כאדם עיוור. נכון שזה ההתנסות הפרטית שלי, אבל בספר על הזקנה מותר לי לכתוב פרק איך אני מתייחס לעולם כיום כשאני לא רואה. נכון שזהו מקרה פרטי שלי, אבל בפרק הזה אני מסביר מדוע המקרה שלי הוא שונה מאוד
מכל מיני אנשים שהתעברו בבגרותם. זה דוגמה אחת. אומנם על זיכרונות של סגי נהור, כתבתי כבר חלק של הפרק לפני כמה שנים, אבל לפני שבועיים כתבתי לו השלמות אקטואליות. זה פרק אחד. הפרק השני שכתבתי, השם שלו הוא להיות סבא צעיר בגיל 80. זאת אומרת, זהו פרק שעוסק בהיותי סבא בגיל מבוגר כבן 80, כאשר נכדתי נולדה ב4 באוגוסט 2021. ובפרק הזה אני כותב איך אני רואה את חובתי כסבא, בהיותי גם אדם שלא רואה, וגם סבא של תינוקת בת 1 ו4 חודשים. על הנכדה שלי. גם זה נכנס לספר שלי על הזקנה, מכיוון שזה משהו שקרה בזקנותי. הפרק השלישי, שכתבתי עכשיו בדצמבר, כן? אני מנסה להיזכר איזה שם נתתי לו, ואני לא יכול להיזכר, אבל הנושא, הסיפור של חיים גראד זיידס נקלח, והחובה בימינו, מה סבים צריכים לעשות כלפי הנכדים שלהם. זאת אומרת, אני לוקח את הסיפור של חיים גראדה, מה שאנחנו עוסקים כבר כמה חודשים, ושאנחנו רוצים לסיים היום או בפעם הבאה, ואני שואל את עצמי, אני אומר, מכיוון שהסיפור הזה הוא כל כך אקטואלי, על היחסים בין סבים לנכדים במשך הדורות בעם היהודי, מה קורה עם הזיקה החשובה הזאת מבחינת הזהות היהודית בימינו? וכתבתי על זה פרק, וכמובן שהוא ייכנס לספר שלי על הזקנה, כי זה בדיוק העניין. מה סבא זקן צריך לעשות או לא עושה בימינו כלפי הנכדים? האם לסבא יש חובה כלשהי כלפי הנכדים, והאם הוא עושה את החובה ומהי החובה וכו' וכו'. אלה שלושת הפרקים והנושאים שלהם שעליהם כתבתי לפני שבועיים. האם יש שאלה או קומנטר למה שאמרתי עד עכשיו? דניאל, מה אתה אומר? דיברנו על זה שבוע שעבר, לגבי מה התפקיד של סבא כלפי הנכדים, אבל מה שאתה אומר בגדול שצריך לחנך אותו בצורה יותר פדגוגית או משהו כזה. לא, עוד לא ראית מה שכתבתי, אז אני לא מדבר על מה אמרנו, אלא מה אתה אומר, אם יש לך מה להגיד, על שלושת הפרקים שהוספתי לספר שלי על הזיקה. כן. לא במיוחד. אוקיי. ילנה, מה את אומרת?
לא, אתם לא חייבים להגיד. אני לא קראתי הפרקים האלה. אני מדבר על הנושאים שסיפרתי לכם עכשיו. אבל זה לא נושא שלי. אוקיי. אוקיי, זה נכון. שלושת הנושאים, רק אם תקראי אולי תוכלי להגיד משהו, כי הנושאים הם לא בתחום החיים שלך. תודה לאל, את רואה טוב, ואת יכולה לקרוא, ואין לך המעמד של סבתא שאת צריכה לחשוב על זה וכולי. שלמה, מה אתה אומר על מה שסיפרת? אני אינני יודע, אני כבר טענתי כמה פעמים באוזני אשתי, לא בפורום נרחב, כן. שהזיכרונות של האנשים, לפחות האנשים שאני מכיר מהדורות הקודמים, כן. מתמצים באוכל. זאת אומרת, שלמה, כל הכבוד, זוהי הערה חשובה, תמשיך. אדם זוכר כל מיני מאכלים וכל מיני דקויות וכל מיני תבלינים שהוא אכל אצל אמו, אצל דודתו, אצל סבתו, כן. וכל היתר לא חשוב. ואני לאור ההערה הזאת, הערה באלף שלי, כך אני מתנהג. אני חושב שאחרי שלא יוותר ממני זכר, לא יוותר ממני זכר. כי אני לא מאכיל את הנכדים שלי. אבל כל מה שעשית כעורך וככותב ספרים, זה מה שישאר אחריך. זה, תראה, אני ניסיתי את כוחי פעם בתרגום, ותרגמתי שיר אחד של לואיס קארול, ואני חושב שהוא תרגום יפה וטוב, והוא עולה על התרגום רשמי, או התרגום המקובל של יצא ספר בתרגומה של מתרגמת מפורסמת, התרגום שלי הוא יותר טוב, במלוא הצניעות אני יכול לומר לך, אם כי יש לו איזשהו חיסרון שהוא עולה במנעד של השפה קצת יותר גבוה משלה, זאת אומרת, יש פה איזה, תשמע, אם אתה רוצה לשמור על חריזה מדויקת, אין לך ברירה, אלא אתה צריך לגייס מילים מרובד יותר גבוה. נכון. זה מה שעשיתי. כן. אבל מעבר לזה, אינני חושב שאני משאיר איזושהי מורשת חשובה, והשלמתי עם זה, ועכשיו בגיל 80 אני לא יכול להמציא את עצמי. אז יש שאלה בעקבות מה שאתה אומר. האם אתה חושב שהנכדים שלך יקראו את התרגום שלך? אינני יודע, גם אם הם יקראו, והם ודאי יודעים לקרוא, אינני בטוח שזה ישאיר עליהם רושם, כי הם לא אנשי ספרות. רגע, אינך בטוח שמה? שזה ישאיר עליהם רושם, כי הם לא אנשי ספרות. הם אנשים מאוד נחמדים, הם תרבותיים, והם מצוינים במקצועם. יש לי בת שהיא אדריכלית נוף, והיא עושה גנים לתפארת. אינני בטוח שהיא תתעמק בתרגום שתרגמתי. יש לי בן שהוא בנקאי, יש לי בן שהוא סטארט-אפיסט, זאת אומרת, כל מיני, הם ילדים נחמדים מאוד, והם טובים מאוד, אבל לא בתרגומים הם עוסקים. יפה. ולכן אני מאוד אוהב אותם, אבל אני גם לא משתדל להשאיר עליהם רושם גדול, כי אני חושב שברגע שאני אגמר, אני אגמר. אוקיי, התשובה שלך מעוררת אצלי המשך של דיון. ממה שאתה אומר, ואני אנסח את זה בצורה אחרת, אתה תגיד לי אם אני צודק איך שאני מנסח את זה. אתה פה נוגע בדיוק לנושא של בראדה, שזה נסונניקלך. אתה טוען, תגיד לי אם אני צודק, אתה טוען שאינך חושב שערך ההמשכיות ממכה
אל הנכדים שלך, עובר דרך האינטרסים וההישגים והדברים שאתה עשית. האם אני צודק בפרפרזה שלי? לא, אני חושב שניסחת את זה באופן שהוא קצת גורף מדי. אני חושב שהנכדים יזכרו אותי, אתה יודע מה, אם אני צריך קצת להשתחצן, כמו שאומרים, כן. יזכרו אותי בגלל חוש ההומור שלי, שהם תמיד מציינים אותו לטובה, לא אני אומר את זה, הם אומרים את זה. יפה. ואני גם בניתי כל מיני דברים בתוך הבית, אני כנגר חובב, ואלה אולי יישארו אם יהיה להם מקום אצלהם בבתים, אינני יודע. אתה ממש כמו הבן שלי, שגם הוא נגר חובב, כן? כן. ולכן, זאת אומרת, אני לא אומר שאני אעלם, אבל במושגים של 2-3 דורות, ברור שאני אעלם. טוב, אז אני אנסח אחרת מה שאתה אמרת, ותגיד לי אם עכשיו אני צודק. כל מה שאתה אומר, אתה טוען, כן, או משתמע ממה שאתה אומר, שהעולם הרוחני שבו אתה חי ושלא אתה נותן ביטוי בתרגום הזה שאתה מאוד מעריך, העולם הרוחני לא יהיה אצל הנכדים, אני לא מדבר על הלאה, אבל לא יהיה אצל הנכדים שלך אותו עולם רוחני שלהם. זאת אומרת, שאתה חושב שלא תהיה המשכיות מעולם רוחני אחד לעולם רוחני אחר. בלי שום ספק. אוקיי. אבל שוב, כשאתה מדבר על עולם רוחני, אני מדבר בהסתייגות. זאת אומרת, אני חושב שהנחלתי להם נימוסים טובים, כן. והם לא אנשים רעים, הם אנשים טובים. כן. ואני רוצה להאמין שהיה לי חלק בזה, אבל לא השארתי איזושהי יצירה רוחנית. תראה, אני קורא, גם היום, הייתי אומר, רוב שעות היום אני קורא. אף אחד מהם לא עושה את זה. כן. אז זה בסדר. אז עכשיו, זה לא ממעיט בשום מקרה מהזכויות ומהעשייה האחרת שלהם. הם פשוט עושים דברים אחרים. ודאי. עכשיו, לאור מה שאתה עונה לי כרגע, אני אנסח שוב בצורה יותר הדוקה, מה שאני יכול להגיד בפרפרזה מהשיחה שלנו, מול כל קבוצת הלימוד. בעצם, מה שמשתמע ממה שאתה אומר, ואני גם יכול להגיד את זה על ילדיי, על נכדיי אני לא יודע, כי הם עוד קטנים, ממה שאתה אומר יוצא, שמשתמע שמבחינת הזהות היהודית, אתה חושב, כמוני, שלא תהיה המשכיות אל הנכדים. לא, זה לא אמרתי. יש לי בן אחד שהוא דתי, וגם אשתו דתית. כן. ונכון שלא כל הילדים שלו הם דתיים, אבל בלי שום ספק לדת או לידע הדת יש מקום אצלו. אצל ילדיי האחרים יש דבר שבכל זאת אני חושב שאני הדגשתי, וזה את הטקסים הדתיים. כן. אני למשל עושה קידוש בערב שבת. כן. וכשהם מתארחים אצלי, הם גם משתתפים בזה, וחלקם אפילו יודע בגלל זה את הקידוש בעל פה. כן. אז זה כן, אבל זאת קליפה דקה מאוד. כן. זה גם
טוב וזה גם נכון מבחינת הקשר בין סבים לנכדים. אין ספק שאתה עלית פה על כמה קישורים או קשרים, כן, שאתה כסבא מנחיל לנכדים שלך, אם זה דק או עבה, זה אצל כל אחד מהם יתבטא כפי שיתבטא, ועובדה שיש לך בן שהוא שומר מצוות, ואין ספק שיש אחדים שזה משפיע יותר, ויש אחדים שזה משפיע קצת פחות. אבל אנחנו עדיין, כן, בתוך הנושא של זיידס ואיניקלח, שלזה אני חותר. כן. ילנה, אנחנו צריכים לגמור לקרוא את זיידס ואיניקלח. האם יש לך סימן למקום שהגענו? זה כבר לקראת הסוף, לא? כן, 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 יש סימן. כן. תעלי על המסך. אנחנו רואים טקסט. כולם רואים? אין קול. גם ברוסית. לא, אני רואה את התרגום, אני לא רואה את המקור. I see Hebrew and I think Russian, but I don't זהו, see אז כולם English. רואים, ילנה, את התרגום, אבל לא את המקור. צריך אני להעלות על הבנתי, המסך. אבל אני רואה. וירה, את במיעוט, את יכולה לקחת. אני לא לשמוע אותה. וירה, אין קול. לנה, אנחנו רואים תרגום לעברית ותרגום אני לרוסית. הבנתי, אבל זה אני לא אותו רואה. המסך. חרשו, טוב. את יכולה לנסות להעלות את הטקסט כן, ביידיש? כן, כן, יש בעיות. כן. אולי לא היום, אני לא יודעת למה זה. הבנתי. אני הבנתי כתוב. יש... אני לא יודעת למה. לא רואים? לא, זה לא לא אותו. רואים. היום זה יום שאני לא הצלחתי לעשות דבר הזה. אני לא יודעת. Elena, you had it before, yeah, you אני had לא it. יודעת מה אני צריכה לעשות. אולי ורה יכולה להנחות את ילנה. כן, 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 וירה לא יכולה. טוב. אולי ורה יכולה לעזור לך? אולי. מה לעשות? עכשיו אתם רואים? כן. עכשיו כן. יופי. איפה הסימן? באיזה עמוד אנחנו? יש סימן. באיזה עמוד אנחנו, ילנה? 41. 41. אז בבקשה, תקראי איפה שהסימן. Alle begleitelte goldene Kreunen auf die Seifrei Teure klingen nicht so süß und fröhlich wie die singewdicke Keules von der jungen Bnei Teure. עד פה. נחמה, תקראי ביידיש את הכל, תתחיל לתרגם לאנגלית ואחר כך ילנה. כן. Alle begleckte goldene Kreunen auf die Seifrei Teure klingen nicht so süß und fröhlich wie die singerdicke Keules von die junge Bnei Teure. כן, בגלקלטה. Begleckte. תרגום, לאנגלית. All the sounds, No, שם העצם זה אלה בגלקלטה, מה המילה הבאה? goldene Kreunen, all the Kreunen. something, the gold crowns, all the golden crown, which are full of little
Bells, Little bells. or sounds, yeah? Okay. bells. Okay. בגלקלט, זאת אומרת, הפרפיקס בא, אומר שזה מתלבש על כל ספרי התורה. אלה בגלקלטה קרוינן. כל הכתרים, all the coronas with little bells. כן, קרוין? זה מה שמלבישים על ספר התורה עם הבלס שיצלצל, לצורך יופי. כן. Up the ספרי תורה, yeah, on the Torah scrolls. כן, נחמה, האם את ראית בבית כנסת ספרי תורה שיש עליהם crowns with פעמונים קטנים? Yeah. אוקיי, תמשיך. Klingen nicht also süß und freilich. Don't sound as sweet and joyful or happy. יפה, תמשיכי, joyful. Wie die singerdicke Keules, as the singing sounds von die junge B'nai Torah, of the young Chachamim, I guess, of the Torah, Torah right? students. Or students, okay. כן. גרדה, במה שאת קראת עכשיו, גרדה כותב בצורה פיוטית. זה לא תיאור ריאליסטי, אלא תיאור פיוטי. יש ספרי תורה, על ספרי התורה יש קישוטים, כן? של crowns with little bells, and when they sound, it's very sweet, but the young learners of the Torah sound even sweeter. תמשיכי. Okay. תמשיכי לקרוא. Okay. אחר כך ניתן לילד. Okay. Efter ist es Sechel rüber zu gehen zu seiner Mames und nicht sie sich austeilen? Teilen, כן. Okay, das ist eine שאלה. מילה עברית. טענה, sich austeilen, to argue with the mothers, כן. Okay, can I translate that? Can I translate this question? Yes. Okay. Efter is a sechel, a rüberzeugen zu seiner Mama. Okay. Maybe it's I don't know. Is a sechel? Is a sechel ביטוי אידיומטי? Perhaps it will be wise. Oh, wise. Okay, I was going to say smart. Think that perhaps it will be wise, can. And rüber zu gehen, to go over, to go right. to go to, or can, over to. Go over, can. To their mothers, und nicht sie sich and is that mean to argue and to argue with them? כן, כן. Okay. זה מה שחושבים, das ist das, was die Seides klären, זה מה שהם חושבים, כי גרדה או הזקנים אומרים, הרי הם רוצים ששלוימלה והירשל יישארו וילמדו בבית המדרש הישן וילמדו אותם. אז הזקנים חושבים, אולי זה חכם, השכל, לצאת מבית המדרש, ללכת אל האימהות של הילדים, ולשכנע את האימהות שהילדים יבואו ללמוד, ואז יהיה את מי ללמד. כן. אפשר שאלה בבקשה? כן. לגבי משפט הקודם, לגבי בגלקלטה,
כן, בגלקלט. פעמונים קטנים, כן? לא, כן, פעמונים קטנים. הבא, זאת אומרת, הפעמונים הקטנים שמלאים על הקראונס, על ספר התורה. הבא, תראו, הפרפיקס בא, מי יכול להגיד לי מה הוא מוסיף לכל פועל? ואם לא אני אגיד. לעשות הרבה. כן, אבל יותר מזה. לעשות הרבה מכל הצדדים. כן. למשל, דר גוי, אני נותן דוגמה משלי, שפיין זה לירוק, כן? דר גוי הוט בשפיגן דמית. גוי אנטישמי ירק על היהודי, אבל בא זאת אומרת הרבה ומכל הצדדים, כן? או די Menschen haben beworfen dem Hund mit Steiner. האנשים זרקו הרבה אבנים על הכלב מכל הצדדים. הבא זה הרבה מכל הצדדים. במילה בגרובן, הבא הוא פרפיקס או שורשי. סליחה? האם הבא במילה בגרובן, הבא הוא שורשי או פרפיקס? לא, הבא זה פרפיקס. גרוב זה בור. בגרובן זה לשים את הגופה כולה מכל הצדדים בתוך הבור. הבנתי. אוקיי. אבל שאלה יפה. כן. תודה. ילנה, את קוראת מה שנחמה קראה ומתרגמת לעברית. אני חושבת ששלמה צריך לתרגם. זה נכון, אבל לא כרגע. עוד מעט יבוא התור שלו. בינתיים את קראה. תודה, ילנה, שאת שומרת על הזכויות שלי. מה את אומרת? שלמה לא היה במנוחה, עכשיו הוא צריך לפעול. אני מוריד את ראשי בהכנעה, יש לך ארגומנט חשוב. שלמה, תקרא מה שנחמה קראה. אלנה יפה, היא עבדה קשה כמה שבועות. איך אתה יודע? בגלל הזוג שלה. הייתי. טוב, ההומור שלך מתקבל. שלמה, בבקשה. אז רגע, מאיפה להתחיל? מאלה בגלק? מה שנחמה קראה. מי סימן, שלמה, סימן. אלה בגלקטה גולדנה קרוינן. בגלקלטה. בגלקלטה גולדנה קרוינן auf die ספרי תוירה, klingen nicht so süß und freilich wie die Singewändige Keules Singedicke Keules von die junge Bnei Teure. תתרגם. סליחה? תתרגם לעברית. מה שילנה ביקשה שאתה תעשה. כן. כל הפעמונים, יש לזה שם. לא כל הפעמונים. אלה בגלקלטה, תמשיך עוד מילה. גולדנה קרוינן. זהו, שם העצם זה גולדנה קרוינן. כל הכתרים מזהב. כל כתרי הזהב שמצלצלים. לא, בגלקלטה, שתלויים עליהם הרבה פעמונים קטנים. מכל הצדדים. על ספרי התורה מצלצלים לא כל כך, לא במתיקות כזאת, ניתא זויזיס. נכון. לא במתיקות כזאת, ודי זינגדי כמו הקולות
קולות השירה של התלמידים בני התורה. יפה. תמשיך עוד, כי נחמה קרא עוד קצת. אפשר איזה שכל הריבר zu gehen, zu sehr Mames und עד mit... פה. אפשר איזה שכל הריבר גצולין zu sehr Mames. אולי, אני אתרגם את זה לסלנג, אולי זה עושה שכל, כן. כדי ללכת במעקף. הריבר zu gehen לעבור אל. מה? לעבור אל. הריבר gehen, לעבור אל. לא, אבל הריבר זה כאילו לעקוף משהו, לא? כן. מה? הריבר זה לא לעקוף? לא. הריבר זה לעבור מעל או לעבור לעבר השני. פה העבר השני זה מבית המדרש אל הרחוב. הריבר zu gehen, לעבור אל האימהות שלהם, כן. und mit sie sich Teinen. Und mit sie sich אויסטיינן. ואותם לשכנע, מה זה אויסטיינן? לדון, כן, לטעון טענות לטובת... טענן, זה מטענה. טענן, טענה, כן. Eure Sinn sollen gesund sein, sei wollen, sie sorgen zu die Mames, eure sich seinen Einklach von Wilner Moire Hora, Reb Schleumele und von Wilner Stott Magid, Reb Herschele, זיכרונם לברוכה, נקודה. אם יש נקודה צריך לעצור. זיכרונם לברוכה, כן, נקודה צודקת. אז מכיוון שנחמה היא הבעל קוירה שלנו, אז נחמה תחזרי על המשפט ששלמה קרא עכשיו. אוקיי. ששלמה קרא ויגוי, תוסיף. שלמה קרא טוב. הוא קרא טוב מאוד. לא, שלמה קרא, לי לא היה ברור עד הסוף מה הוא קרא, לכן אני מבקש מנחמה. כן. Okay. Eure Sinn sollen gesund sein, wollen sie sorgen zu die Mames. Eure Sinn seien ähnlich von Wilner, Moire Heure, Reb Schleumele und von Wilner Stott Magid, רב הרשלה, זיכרונם לברכה. כן, אז עכשיו גרדה שם בפי הזקנים, מהם הטענות שהם יגידו לאימהות. תתרגמי נחמה לאנגלית. Eure Sinn, your sons, yes. sollen gesund sein, let them be well. Okay. Or may they be well. Wollen sie sorgen zu die Mamas, will say to they will say. They will say. הזקנים יגידו לאימהות, כן? Eure Sinn seinen ähnlich von Wilner, Moire Heure, Reb Schleumele. Your sons are grandsons of the Vilner master teacher or something, right? Yeah. Okay. Reb Schleumele und von Wilner Stott Magid, and from the Wilner, from the... Magid. Magid זה טרמינוס טכניקוס שאנחנו לא מתרגמים. The preacher, Magid. The city, the Vilner city preacher, right? Right. Reb Hershela, Zichronam Livracha. Okay. May their memory be a blessing or something. Like right. That. ורה, את רוצה לקרוא בהמשך? כן.
אני יכולה? בבקשה. בהמשך. רק רגע, זה כן. יזדוך? זה? מכאן? Ja. Ist doch die älteste Schule in unserer Stadt mehr Bar Mitzvah auf Eier sind wie Yeshiva in Stadt Kletsk. נקודה. כן. ילנה, תחזרי על המשפט שוורה קראה. Ist doch die älteste Schule in unserer Stadt mehr Bar Mitzvah. זה מה זה? מרווס? בר מצרה, מם צדי רש א'. השאלה אם צריך לקרוא בר מצרה. אפשר. מה זה? אני לא יודעת. בר מצרה. כן, אבל תמשיכי עד סופה. בר מצרה, תמשיכי עד הנקודה. בר מצרה auf Eier sind wie Yeshiva in Shtetl Kletsk. אוקיי. שלמה בר מצרה. בר מצרה, יש הלכה שאם אתה רוצה למכור בית או דירה שהיא גובלת בדירה שלך, יש לזה שעל ידך זכות של בר מצווה, בית מצווה, של בר מצווה, שהיא זכות של סירוב ראשון. זאת אומרת, אתה חייב להציע את זה לזה שגובל בדירה שלך. אז בר מצרה זאת אומרת בין הגבול שנמצא... נכון. אז עכשיו כאן בהשאלה, אני חושב שזה פשוט, יש כאן הישיבה של התלמידים, עם הישיבה שלהם, יש פה איזה זכויות של בר מצווה. זאת אומרת שלישיבה של קלויז ישן יש לה פריוריטי. נכון. על הישיבה בקלצק. נכון. אז הודות להסבר שלך, אנחנו מבינים את הבר מצווה כדבר די מסובך, כן? בלי ההסבר שלך לא היינו יכולים לתרגם את זה. זאת אומרת, בית קלויז ישן, כן? יש לו פריוריטי, עדיפות. על זה נאמר לעד בלותי הייתה לי עדנה. יפה. אז יש לו עדיפות שאתם תבואו, שהלומדי תורה יבואו ללמוד וללמד כאן, יותר חשוב מאשר שיבואו לקלצק. Entschuldigt mir, ich habe nicht verstanden, was Bar Mitzvah is a din in the Yiddish halacha that if you have an apartment or a lot, and your neighbor in the apartment or the lot, and you have a neighbor in the apartment or the lot, and you want to sell your apartment or lot, your neighbor has priority in buying this lot or apartment. נחמה, בר מצרה, הפירוש של בר מצרה המילולי זה in the vicinity, כן? מי שהכי קרוב ויש לו, he has priority over any other thing. So they say that Beit Klois Yashan has priority over Kletsk, that the Lomdei Torah should come and teach and learn in Klois Yashan because it has priority over Kletsk. Okay, ich verstehe. אני רוצה לשבח את עצמי בעיניכם, אלה דברים שלמדתי לפני 65 שנה. אז אתה רואה שגירסא דיינקותא
או ביידיש גירסה דיינקסה, עומדת לך. כן. יפה. מי ממשיך? ילנה, בבקשה. רגע, כבר שעה 7. כן, אני חושב סליחה, היום זה יום שני, אוי ו... Wir haben nicht heute a class mit Bruria in 2 Wochen herum. עכשיו יש לכם הפסקה. A lange Zeit, הפסקה. כן, a lange Zeit. Is oi bazoi, können wir endigen, bli nekifot מצפון, on gewissensbissen. או gewissensbisse בגרמנית. התחלנו ב5:30, 1:30 עד 7, פה אנחנו נעצור. Ich will sagen etwas. Emetzer was kein Jiddisch und nicht was Schleume hat gewusst wegen das Wort Bar Mitzvah. לא, בר מצווה. Bar Mitzvah mit der Reich. Als das ist mein Punkt, weil Chaim gerade ist sehr, sehr schwer zu verstehen, weil nutzt Adin und macht von Adin als a noun. נחמה. Ja. נחמה. Chaim gerade, euch wenn sagt Bar Mitzvah, redet auf Jiddisch, weil nimmt von der Jiddischkeit und von die Dinim die Realität von tagtäglichen Leben von Jiden, was haben gelernt, gemorre, und für sie Bar Mitzvah או בר מצווה, איך אתה אומר שלמה, צריך יריקו? בר מצווה. הבר מצווה הזה, כמו הרבה, azoi wie Asach Wörter von Tanach und von der Teure und von der Haloche seien ein integraler Teil von dem Jiddisch, von jüdischen Lerner. Und im 19. Jahrhundert und auch im 20. bis der Zweite Weltkrieg, jüdische Jiden haben gewusst, was das meint. Heint, nach der Zweiten Weltkrieg, seinen Jiden geworden Amarazim, weil sie lernen nicht. Es seien geblieben nur ein paar tausend Jiden, was lernen in Yeshivas, und das Rov lernt nicht kein Jiddisch und nicht die halachischen Elementen in Jiddisch und nicht die Gemorre. Das heißt, von dort zu dort werden Jiden Amarazim. זה לא שגרדה משתמש, גרדה ניצט nicht a Sach, wo sie es nicht in tagtäglichen jüdischen Leben. Aber also wie gerade lebt euch zwischen beiden Weltmilchomes, nichts dem Jiddisch, was Jiden haben demals schon verstanden, weil zwischen sie seinen gewähnen Sachlerners. Okay? Jiddisch, die jiddische Sprache hat sehr Asach hebräische und aramische Elementen bis der Zweite Weltkrieg. Bis der Zweite Weltkrieg haben die Nazi-Deutschen der Harget 6 Millionen Jiden. Zwischen sie seinen gewähnen Sach, was haben verstanden, oder dem Jiddisch, was kommt von der Gemorre. Das heißt nicht, dass gerade nichts ein Element, was ist nicht der jiddische Sprache. Nützt dem Jiddisch die Zweisprachigkeit, was Jiden haben gewusst und genutzt bis der Shoah. Und die Wilner Menschen in Gas, die Marketfreuen, was haben gehandelt, sie haben gewusst wegen dieser Wort?
Oib die Market freuen wir sagt, seinen Gewinn gehabt Männer, was gelernt in Yeshivas, sie gewusst. No, I want to say something. Okay. The right of bar mitzvah is a basic right of handling the land. So it's not only scholars that were familiar with this term. Even people that has shops or apartment, they know that before they are selling this shop or apartment to a stranger, they must, by law, to ask their neighbor if they want to buy it. So it was a way of handling life. Business. Not only for scholars. הרב שלוימה סירקיס, תודה רבה. יש הסבר באינטרנט מה זה בר מצווה. בבקשה, תקראי לנו. בזמן שאני עשיתי תרגום, אני מצאתי, יש הסבר שלם. יפה, את יכולה, יש לך לפנייך? זה אפשר למצוא, בטח שלא. אני עשיתי תרגום מזמן, אני לא יודעת. בפעם הבאה, ביום חמישי, אם תזכירי לי, אנחנו נקרא את ההסבר. בסדר? יש הסבר שלם, כן. זה שונה ממה שאני אמרתי? לא, אני בטוח שלא. אתה צודק, אותו הסבר יש באינטרנט. ההסבר מסודר, ואולי מוסיף פה ושם. אפילו אם ילנה תוכל לשלוח לכולנו את ההסבר, אני אשלח. את הלינק, אנחנו נעמיק. תראו, ללמוד אומר שתמיד אפשר לרדת יותר עמוק ויותר עמוק, ומכיוון שאנחנו מדברים על זה, ושלמה כל כך יפה הסביר שזה חלק של היום-יום אצל יהודים, כי מי שעוסק במסחר ועוסק בכל מיני כללים, איך יהודי צריך להיות ישר, כן? אז זה חלק של היום-יום של המציאות בחיי היום-יום. אז כדאי שבפעם הבאה ילנה תשלח לכולנו ונקרא מה יש לנו על העניין, את ההסבר, וזה יחזק מה ששלמה אומר, ואולי יהיה עוד איזה פרט. תודה רבה לכם. תודה רבה. להתראות ביום חמישי ב17:45 כדי לקשקש. אוקיי. הגויסן דנק. תודה רבה. תודה רבה. כל טוב. וזה מה שנקרא קבוצת לימוד אינטראקטיבית. כל אחד מוסיף משלו, כן? ואני הופך גם לתלמיד של כולכם. להתראות. להתראות. ביי ביי.